צדדים לאיזשהו סיכום חותמים ביניהם חוזה, אז הם אמורים לקחת בחשבון שייתכן אולי בטעות ובעתיד הרחוק, הלא נראה, הלא קיים, למרות שעכשיו האווירה מצוינת, יהיו ביניהם חילוקי דעות, או ביחס לפרשנות של ההסכם, או ביחס לשאלה האם ההסכם בוצע כמו שסוכם, או לא בוצע כמו שסוכם, או איך בדיוק היה אמור, איך סוכם שההסכם יבוצע. והחילוקי דעות האלה יכולים אפילו ליצור לו עלינו סכסוכים שמעיבים על הצדדים. איך פותרים את זה? הדרך המומלצת ביותר לפתור את זה באמצעות חתימה, בשעת חתימת החוזה, שהצדדים יקבעו לעצמם מהו המנגנון שבאמצעותו הם יפתרו את הסכסוכים האלה. מה הפתרון שמועדף על ידם? מניסיון, כאשר הצדדים קובעים מנגנון מוסכם, יהיה אשר יהיה. עצם העלאת הנושא למודעות, תקשיב, עכשיו הכל נראה טוב ומצוין, ייתכן ובעתיד יהיו בינינו חילוקי דעות, בואו נסכים שפלוני יפתור את החילוקי דעות בינינו. נאמן עליי אבא, נאמן עליי אביך, נאמנים עליי שלושה רועי בקר. זה לא משנה מי, לא משנה גם איך הוא יפתור. משכלו הישר, משכלו העקום, על פי מערכת, על פי חוק כזה, על פי חוק אחר. עצם ההסכמה שיש מנגנון כזה, שהוא מנגנון מוסכם, שהוא מתאים לי, מתאים לך ונוח לשנינו, יש בה סגולה מיוחדת. מה הסגולה? זה בוודאי, אבל מה הסגולה? זה רואים רק אחרי זמן. מה רואים? הסגולה המיוחדת זה לא יאומן. זה פותר את הסכסוך. זה פותר, הוא לא בכלל עולה על הפרק. כי לפעמים הידיעה למה זה, זה לא עניין סגולי, זה עניין אמיתי. לפעמים שאנשים יודעים שהם יכולים למרוח ימינה ולמרוח שמאלה, אז הם מנהלים סוג של תן וכך ובוא ננסה ושיטת מצליח. כשהם יודעים שיש מנגנון שלא ייתן לזה לקרות, אז שיטת מצליח לא מצליח. ואז זה פותר את הסכסוכים מלכתחילה. מה יקרה אם הצדדים לא הגדירו פתרון שמועדף על ידם? אז הם בברוך. למה בברוך? הם בברוך כי אז חל עליהם החוק. החוק באותה מדינה שהם גרים בה, והחוק קובע שבמקרה של סכסוך, ברירת המחדל ליישוב הסכסוך תהיה בית המשפט. אגב, זה נכון בכל מדינה, כן, כל מדינה שמכבדת את עצמה, כמו אוקראינה, רוסיה, דברים כאלה. מסכימות ש... מה? לא. החוק הולך לבית משפט. בית המשפט בוחן האם מתאים לו, לא מתאים לו, איך הוא הולך לטפל ב-40,000 התיקים שנחתו עליו בשנה הזאת. ואז הוא מחליט שב-30,000 הוא מעדיף להוציא את זה לאוטסורסינג. בסדר. אבל ברירת המחדל זה החוק. מה אתם אומרים על זה החוק? עכשיו, זה לא תמיד יגיע כברירת מחדל, זה לפעמים יגיע כברירת מחדל בהסכם, דהיינו. לפעמים אדם חותם חוזה מול חברת ביטוח, מול חברת ענקית, ושם כתוב כבר בחוזה, שבכל מקרה של סכסוך, סמכות שיפוט בלעדית תינתן לבית המשפט השלום בתל אביב. למה?
קרוב לעורך דין שלהם, אפילו לא קרוב לחברה. קרוב לעורך דין כתב בית משפט שלום בתל אביב. אתה מקבל את זה מודפס, לא נתון לוויכוח, כי אתה כזה קטן והם כאלה גדולים, אז אתה יכול להיות שאפילו תידרש לחתום על זה. שאתה נותן את סמכות השיפוט הבלעדית לבית המשפט, בית המשפט השלום או בית המשפט בתל אביב. וכאן מתעוררת בעיה. כלומר, לא משנה איך הגענו לבית המשפט, כאן מתעוררת בעיה. מה הבעיה? הבעיה היא שעל פי ההלכה, פנייה לבית משפט לצורך יישוב של סכסוך ממוני בין שני יהודים אסורה. הדבר מפורש. על ידי ערכאות רגילות. מה זה? אסורה על ידי ערכאות רגילות, לא אסורה כללית. לא הבנתי. ערכאות של ערכאות לא על פי דין תורה, זה מה ש... אמרתי, פנייה לבית משפט. אנחנו, לא הבנתי. פנייה לבית משפט, לשם יישוב סכסוך ממוני בין יהודים, אסורה. מה מקור הדברים? מקור הדברים הוא גמרא במסכת גיטין, שכך אומרת הגמרא. היה רבי, הסיפור הוא כזה, אביי אשכחי לרב יוסף, דייתי וקם מעשה הגיטי. הוא כופה על... כופה על מסירת גט. אמר לו, ואנן הדיוטות אנן, אנחנו אין לנו סמכות, כי סמכות לכפיית גט יש רק לדיינים סמוכים. ותניה, היה רבי טרפון אומר, כל מקום שאתה מוצא אגוריות, בתי משפט, של עובדי כוכבים, אף על פי שדיניהם כדיני ישראל, כלומר זה לא קשור לדין המהותי, זה קשור... זה קשור לרמה העקרונית, מי יושב שם? אי אתה רשאי להיזקק להם, שנאמר ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם, לפניהם ולא לפני עובדי כוכבים. טוב, אומר לו רבי יוסף, מה אתה רוצה ממני? אני נראה לך כמו איזה עובד כוכבים? אמר לו, לא, תמשיך, תחכה לסוף, דבר אחר, לפניהם ולא לפני אדיוטות. אז איך אתה לוקח לעצמך סמכות שיפוט? אמר לו, ענן שליחותיו כעבדינן. כלומר, אנחנו, אמוראי בבל, למרות שאיננו דיינים סמוכים, אנחנו ממלאים את שליחותם של הדיינים בארץ ישראל. הרי הם לא יכולים לטפל במה שקורה פה. אנחנו עושים את זה ברוחם, אנחנו עושים את זה בכוונתם, אנחנו עושים את זה על פי אותה הלכה בדיוק. ולכן, זה אדיוטות כמונו זה בסדר. אבל מה לא? הגרות של עובדי כוכבים, זה בשום פנים ואופן לא. וכך פוסק השולחן ערוך. אסור לדון בפני דייני עובדי כוכבים ובערכאות שלהם. אפילו בדין שדנים בדיני ישראל. וכל שכן, כלומר גם אם דנים במקרה על פי חוק השומרים או חוק עשיית עושר ולא במשפט, לא משנה, חוקים שהם דומים להלכה, אפילו, זה, גם זה אסור. ואפילו נתרצו שני בעלי דינים לדון בפניהם אסור. וכל הבא לדון בפניהם הרי זה רשע. וכאילו חרף וגידף והרים יד בתורן משה רבנו עליו השלום. לא פחות, הגה מוסיף הרמה ויש ביד בית דין לנדותו ולהחרימו עד שיסלק יד העובדי כוכבים מעל חברו. וכן היו מחרימין המחזיק ביד ההולך לפני חברו. עובדי כוכבים. אז אם כך, לכאורה, יש איסור גמור לגשת לפני ערכאות של גויים. בואו נדבר כרגע על ערכאות של גויים. בסדר? נדבר כרגע על בתי משפט, בתי משפט של גויים. האיסור הזה, אנחנו רואים פה לשון יחסית מאוד חריפה. מקור הלשון החריפה בשולחן ערוך, זה לא המצאה שלו, מקור הלשון החריפה היא כבר במדרש. כך אומר מדרש תנחומה, לפניהם ולפני עובדי כוכבים, מניין לבעלי דינים של ישראל שיש להם דין זה עם זה, שיודעים שאקום דנים אותו הדין כדיני ישראל, שאסור להזדקק לפניהם, תלמוד לומר שתשים לפניהם, לפני ישראל ולפני גויים,
שכל מי שמניח דייני ישראל והולך לפני גויים, כפר בקדוש ברוך הוא תחילה, ואחר כך כפר בתורה, שנאמר, כי לא כצורנו צורם, ואויבינו פלילים. פלילים זה לשון משפט. ההתייחסות הזאת חמורה ביותר. כפר בקדוש ברוך הוא תחילה, ואחר כך כפר בתורה. למה כל הזמן הדגש, אנחנו רואים כבר בשלושה מקורות, כל הזמן הדגש הוא על אף על פי שאנחנו יודעים שעקוב דנים אותו הדין כדיני ישראל. כי הרי פשיטה שאם לא דנים את אותו דין כדיני ישראל, אם הם דנים א' ועל פי התורה הדין הוא ב', אז אם אני תובע אותך ואני אזכה במשהו שלא מגיע לי, אני סתם חתיכת גזלן, כי זה לא מגיע לי על פי ההלכה. אז זה שבית המשפט אמר שאני יכול לקחת ממנו כסף, אפילו בית המשפט חייב אותו לשלם לי כסף, זה לא אומר שאני לא גזלן. אני גזלן גמור. אז בגלל זה כל המדרשים וכל הגמרות אומרות, אפילו אם אתה יודע שלא תצא גזלן, אפילו אם אתה יודע שהדין שבסוף יוצא מבית המשפט, זה בדיוק כמו דין התורה. אני מוכרח לומר די נדיר, אבל בסדר. אפילו אם זה יצא בדיוק כמו דין התורה, אפילו אז מהותית, עצם קיומו של הדיון בפני גויים, הוא עצמו כפירה בקדוש ברוך הוא, ואחר כך כפירה בתורה, אתם יכולים לשנות את הסדר כאוות נפשכם. בעקבות ההתייחסות הזאת של התנחומה, אנחנו מוצאים את ההתייחסות של הרמב״ם ושל הרשב"א. אנחנו ראינו את ההתייחסות של הרמב״ם מוצוטטת קודם לכן בשולחן ערוך, הרי זה רשע, חרף, גידף, הרים יד בתורת משה רבנו. אני לא מכיר אף הלכה כזו בשולחן ערוך. מה זה? הלכות סנהדרין. אני לא מכיר אף הלכה כזו בשולחן ערוך. שאדם מכונה חרף וגדף והרים יד בתורת משה רבנו, כפר בקדוש ברוך הוא, ואחרי זה כפר בתורה. תגיד, אין דברים, כאילו הרמב״ם והשולחן ערוך לא מחלקים כאלה כללות על פרש. ומי שמבאר את זה קצת, מה כואב לו, זה הרשב"א. הרשב"א מדבר על משהו קצת אחר, אבל בכלל זה הוא מדבר גם על הליכה לערכאות. הרשב"א מדבר בשאלה על אימוץ מערכת משפט זרה. שוב, אימוץ מערכת משפט על ידי יהודים, שהם ידונו על פי החוק, על פי חוק הירושה בספרד. לא, זה לא דוגמה, זה באמת. זה הנושא של השאלה. האם מותר ליהודים לאמץ את חוק הירושה הספרדי? שהוא ידון בפניהם. אומר הרשב"א, הספרד באמת, חוק בברצלונה. אומר, לילך, או אני אקדים ואני אומר בעל פה. אם אתם חושבים שיש איזו נקודה מסוימת, שמתאימה לדור הזה, למשפחות האלה, לקהילה הזאת, לזמן הזה, יש מנגנון שאפשר באמצעותו לסדר את זה. איך קוראים לו? תקנות. לא, לא, לא אתם שניכם. אם בית הדין, ההנהגה הרוחנית, ההנהגה המקומית, חושבת שיש מקום לתקן איזושהי תקנה ספציפית, ירושה כזאת, נדוניה אחרת. יש, נעשו דברים כאלה. בשפיר ורמייזה ומגנצה יש תקנות שום. שנדוניה חוזרת אחרי שנה מהחתונה אם האישה נפטרה. על פי ההלכה לא, שום דבר לא חוזר. בשפיר ורמייזה ומגנצה תקנו שחוזר. רבנו תם מרחיב את התקנות לשנתיים. כן, כי בגלל שתמותת נשים צעירות הייתה מאוד מפוצה, ואדם היה נותן נדוניה מאוד, מאוד יפה, ואחרי שנה האישה נפטרה, והחתן הולך, כבר מי מכיר אותו בכלל. אז לא משנה. אתם רואים צורך ספציפי? תתקנו, מה הבעיה? אבל
לילך בדרכי הגויים ומשפטיהם ככה לקבל את זה קומפלט? חס וחלילה לעם קדוש לנהוג ככה. וכל שכן אם אתה יוסיפו לחתו לעקור נחלת האב על הבנים וסומך על משענת הקנה הרצוץ הזה. ועושה אלה מפיל חומות התורה ועוקר שורש וענף והתורה מידו תבקש. ומרבה הונו בזה בפועל כפיו נוקש. ואומר אני. שכל הסומך בזה לומר שמותר משום דינא דמלכותא, כן, מה אתה רוצה? בית משפט עושה את זה, דינא דמלכותא, אנחנו במדינה ריבונית, ספרד. טועה, גזלנו, וגזלה ישיב. ואגב, גם אם הוא גזלן זה לא יפתור אותו, כי עדיין הרשע נקרא. ואם נאמר כן, ונאמץ את מערכת המשפט הגויים, יאללה, ביטלת ירושת בנו בכור, וכל הנחלות, תראה שבת עם הבנים, ובכלל עוקר כל דיני התורה השלמה. אם אתה מוותר על ההלכה ואומר בוא נאמץ את דיני הירושה של הספרדים, למה רק את דיני הירושה? בוא תאמץ את כל הדין, את כל דיני הנזיקין הספרדים, ואת כל הדין האזרחי הספרדי, ואת כל דיני הקניין הספרדים, ובוא תזדכה, איפה הר סיני? איפה מחזירים דברים שאין צורך בהם? צריך להחזיר את זה איפה שקיבלנו את זה, או שאפשר להחזיר את זה בכל מקום? יאללה, תזדקו. מה לנו מספרי הקודש המקודשים שחיברו לנו רבי ואחריו, רבינה ורבשי, יאללה, למה מאוד משנות וגמרה? ככה כי זה מעניין, להתפלפל? ילמדו את בני המדינה הגויים, לכו תלמדו משפטים ותדעו מה לעשות. יבנו להם במות תלועות במן מדרסי הגויים. חלילה, לא תהא כזאת בישראל חס ושלום, שמא תחגור התורה עלי עסק. חס וחלילה, זה לא קרה ולא יקרה דברים כאלה. מה? בית דין בספרד, בזמן הזה, ובית דין היום, גם פה יש לנו אותו סמכויות, אותו כוח, או שם היו הרבה כוח, והיום אין הרבה כוח. לא הבנתי. כאילו, הם מדברים על ששם אפשר לעבוד על הכל העניינים לבית דין, אצל רשב"א. ולא צריך בכלל ללכת אולי לארכון. האם זה היה אז אותו דבר, או גם שם היה... בוודאי. גם באותה תקופה, כמו בארצות אחרות בספרד, וכמו בארצות אחרות גם בספרד, גם בצרפת, גם בפולין, החוק, מערכת המשפט היהודית הייתה אוטונומיה שיפוטית. שלא יובן לא נכון, האוטונומיה השיפוטית הייתה מצומצמת. דהיינו, מצומצמת לסכסוכים אמוניים שבין שני יהודים. כלומר, הם לא יכלו לדון פלילי. מה? ולא גוי. המערכת היום, האוטונומיה הדתית שיש היום, מצומצמת עוד יותר. כלומר, היא גם לא יכולה לדון יהודים. כלומר, אם אתה תגיש תביעה בבית הדין של הגולן, כנגד יהודי, אני לא, בית הדין של הגולן לא יכול לחייב אותו לבוא ולדון בפנינו. אנחנו נדבר על איך כן, רק בהסכמה. רק בהסכמה, אבל... זה היה שונה אלא לפני כמה. לא. לא? לא. לא היה שונה, מאז קום המדינה לא היה שונה. לא, אם אתה מתכוון, פעם גם בית הדין הרבני הרשמי של המדינה, בית הדין של בית טבריה, יכל לעשות בוררות בהסכמה. היום, מה שאני יכול לא עשו. בית הדין של הגולן יכול לדון בדיני ממונות בהסכמה, בית הדין בית טבריה לא יכול לדון בדיני ממונות בהסכמה. כאילו של המדינה. פרנסה לא, יותר מעניין. יותר מעניין. כן, מה זה? מה השאלה? זה שאל בקול, מה אל תדבר. כי אנחנו, כמו כל דבר היום, פרטי עובד, ממשלתי לא. בכל תחום. בכל תחום הממשלתי הוא עם רגולציה מטורפת.
וכל דבר אתה תעביר אוטומטית לפרטי, כל מה שאתה יכול, נכון? בכל תחום. אם אתה לא חייב את הרגולציה הממשלתית על הראש, כנראה שאתה... מה זה? כן, כן, אני אומר, אבל זה לא רק בתחום הרבני, אגב. זה לא רק בתחום הרבני, זה גישה, אנחנו מוציאים הכל, גם הממשלה מוציאה לפרטי. אבל בכל אופן, זה באמת התייחסויות חמורות ביותר. כמו שאמר השולחן ערוך, הבעיה הזאת קיימת גם כשהדבר נעשה בהסכמה. כלומר, הבעיה לא רק קיימת כאשר אני תובע אותך בבית משפט, ואתה אומר, מה פתאום, אני רוצה בית דין רבני, ואני אומר לך, לא, בוא לבית משפט, ואז יגיד לי שאני בונה במות תלועות, ואני מחרף ומגדף, וכופר בתורה בקדוש ברוך הוא, ואחרי זה בתורה. לא, אנחנו בהסכמה. הולכים לבית משפט בהסכמה. החוק היום לא קובע את זה. החוק היום אומר שלבית משפט הולכים בכפייה. אבל אפילו אם היינו הולכים לבית משפט בהסכמה, רוב הראשונים אומרים שהאיסור הזה קיים גם כשהצדדים עושים את זה בהסכמה. כך אומר הרמב"ן על התורה. אומר כך, בפרשת משפטים. ולכך אמר בכאן, שהמשפטים האלה ישימו אותם לפני האלוהים, האלוהים זה הדיינים שיזכיר, ולא לפני גויים, ולא לפני מי שאינו שופט על פי התורה. שמתם לב? הרמב"ן ניבא ולא ידע מה ניבא. שיש גויים, ויש מי שאינו שופט על פי התורה. הכהן הגדול מאחיו. והוא אידיוט לזה. ברוך בלי הערות. שאסור לבוא בפניו, כשם שאסור לבוא לפני הגויים. ואף על פי שידוע שהאדיוט הזה יודע שורת הדין וידין לא כהוגן. הוא לא. אבל הוא אסור לסומו דיין. מה זה לסומו דיין? לצעוק לו שיחוף את בעל דינו לדון לפניו. כשאני נותן לו סמכות, אני בעצם אומר, לא התורה קובעת. והאדיוט עצמו אסור לדון להם. נכון, ואף על פי שהזכירו חכמים שתי הקטות האלה כאחת, כלומר, גם הדיוטות וגם ערכאות, יש הפרש ביניהם, שאם רצו שני בעלי הדין לבוא לפני הדיוט שבישראל, מותרו. כלומר, אם אנחנו אומרים, אנחנו בהסכם הבוררות, בחוזה שלנו אומרים, בוא נחפש פה אדם ישר וטוב, לא למד חושם, את כל חושם משפט, רק חלק, אדם ישר, שמוליק, כן, אדם ישר וטוב. אנחנו מסמיכים אותו בסכסוך, אם יהיה לנו סכסוך בחוזה בינינו, בוא נחליט ששמוליק יחליט מי צודק. והוא יגיד, ואנחנו נעשה מה שהוא אומר. לגיטימי? לגיטימי. אז מה הסיכוי שיהיה צדק? 98%. כן, לא בטוח שזה יצא כמו התורה, אבל זה יצא כמו משהו שמישהו ישר, אובייקטיבי, אומר, וואלה, 98% זה בסדר. מה, לא ידע מה החוק, לא ידע מה ההלכה, לא נורא. העיקר הוא ישר וטוב וזהו. האם זה מותר? כן. אבל... ובדקיבלו מלא דין או דין. אבל לפני הגויים, כלומר... מי שיש לו, לפני גויים זה אסורים לבוא לפניו שידונו להם בדיניהם לעולם, אפילו היו דיניהם כדיניהם באותו עניין. כלומר, זה, מה ההבדל בין הרכאות של גויים לבין ללכת להדיוט איש טוב וישר? שללכת להדיוט אסור בכפייה, אבל מותר בהסכמה. ללכת להרכאות של גויים אסור גם בהסכמה. כך אומר הרמב"ן, אמנם יש דעה אחרת, רבנו ירוחם, לפחות כך נראה לכנסת הגדולה שהבית יוסף הבין בדברי רבנו ירוחם, הוא היחיד אגב,
חני, בעלי הדינים שרוצה לדון בערכאות אין שומעים, נראה דווקא שהיא רוצה אחד ולא השני, אבל אם שניהם רוצים, שומעים להם. ויש לתמוע, אומר כנסת הגדולה, למה המחבר, הבית יוסף, כתב את שניהם ולא בער שחולקים. יכול להיות ש... יכול להיות שהבית יוסף לא חושב שהם חולקים באמת. מה זה? אם שנינו מסכימים? בסדר. אם שנינו מסכימים... עכשיו, בואו נהיה קונקרטיים ועם שמות. אני ואתה מסכימים ששמוליק יחליט. בינינו. אני יודע שהוא חבר שלך, בסדר. אני יודע שהוא מספיק ישר שגם שהוא חבר שלך... אני גם יודע שהוא חבר של הרב. לי אין חברים. ממתי לרבנים יש חברים? בכל אופן... אבל אני סומך על היושר שלו. אתה יודע מה? ואם זה נגד ההלכה משהו יפסוק, אם זה נראה לו ישר והגון, אני מוכן. זה גזל? לא, אני מוכן. גם התברר לי שלא הכרת את ההלכה, ועל פי ההלכה היה מגיע לי. אם זה נראה לשמוליק ישר והגון, אין גזל. איך יהיה גזל? אני הסכמתי. בבית משפט יש מוקש אחד? אני אסביר את השאלה שלך. רגע, בבית משפט אני יודע בוודאות, בוודאות של 100%, שגם יהיה לפניו הלכה גמורה, הוא יפסוק 180 מעלות הפוך מזה. איך אני יכול להגיד שזה לא גזל? אז אני... זה כמו מאמר, שאני מראש יודע, ולמה אני הולך לאמר, בגלל שאני ארוויח. אתה הולך לאמר? כן. אז למה אתה מבטח את עצמך בקנת, כן? למה אני עושה? במחילה. זאת אומרת, כנראה, שאומר, אם אנחנו מחלנו, אז אני מחלתי על מה שיגיד בית משפט. בכל אופן, דעה הזאת לא נפסקה להלכה, אף פוסק לא מביא אותה להלכה. שולחן ערוך שהבאנו קודם, אומר מפורש, אני מביא אותו פה שוב, אסור לדון בפני דיני עובדי כוכבים, אפילו בדין שנים ישראל, ואפילו נתרצו שני בעלי דינים לדון בפניהם. השולחן ערוך מכריע במפורש כמו הרמב"ן ועוד ראשונים, שגם בהסכמה אסור ללכת לפני מערכת משפטית זרה. טוב, עד כאן היו לנו שני דברים. היה לנו איש נחמד וטוב. איש נחמד ישר וטוב. והיה לנו בית משפט של גוי. עכשיו יש לנו משהו חדש. כבר אי אלו 70 וכמה שנים, וואי, איך הזמן רץ שנהנים. כבר 73-4 שנים יש לנו כבר משהו חדש. יהודים שדנים עם מערכת משפטית שכל כולה זרה. מה? הרמב"ן לא העלה בדעתו שיהיה דבר כזה. הרמב"ן אינו שופט על פי התורה. בסדר. גם שמוליק לא שופט על פי התורה. על מה הוא שופט? על פי מה הוא שופט? שכל ישר, חוש צדק מפותח, ושיקול דעת, הבנה בענייני העולם הזה. זהו. כאן יש משהו יותר מורכב. כי זה לא, אם היה שם אנשים אם הייתי צריך לבחור שופטים על פי חוש הצדק המפותח שלהם, על פי המוסריות שלהם, איך קראו לשם? אז בטח הייתי בוחר את קרייף או מישהי כזאת, מישהי שתשפוט על פי המוסריות והחוש הצדק המפותח. ככה שופטים, לא? ככה בוחרים אותם, על פי זה. מה? אלה שאנחנו יודעים.
בכל אופן, אני אמרתי משהו? אמרתי, איך בוחרים שופטים במדינת ישראל? פי חוש צדק מפותח ומוסריות. אם זה היה כך, אז היית אומר, נבח, הקמנו מערכת שלמה שמצאנו הרבה אנשים, תורה הם לא מבינים, אבל אנשים מוסריים, אנשים ערכיים, אנשים עם חוש צדק מפותח, מחליטים כל נושא לפי איך שנראה להם. אלא מה, אי אפשר להקים ככה מערכת בינינו. אי אפשר להקים ככה מערכת, כי הדבר הבסיסי שמערכת צריכה, כשאני הולך לעורך דין, כשאני הולך לעורך דין, עורך דין רוצה לדעת שהוא הולך לבית משפט, מה התוצאות האפשריות? אם הוא ילך לבן אדם עם חוש צדק מפותח, אני סוגר חוזה. איך אני סוגר חוזה מראש? אם אני לא יודע מה חוש הצדק המפותח של השופט המפותח, של השופטת המוסרית, מה הוא יגיד במקרה דנן? אין לי מושג, ולכן אי אפשר להקים ככה מערכת. זה הכל פרוביזורי. באמת מערכת קמה עם מערכת משפטית. וכשקמה מדינת ישראל, מערכת, אני יכול ללמד עליהם זכות. מערכת המשפט במדינת ישראל אימצה קומפלט את מערכת המשפט הנוהגת בשטחי המנדט ערב 4 ביוני 48. זה החוק הראשון במדינת ישראל. החוק הראשון במדינת ישראל שכל החוקים הנוהגים ב-4 ביוני יהיו נוהגים גם ב-5 ביוני. החוק השני, אגב, מבוטל הספר הלבן. כי אם אימצת את כל החוקים, אז גם הספר הלבן אומץ. בסדר, לגיטימי. אני יכול להבין, כי השיקול היה, אנחנו מקימים מדינה, אנחנו צריכים רציפות. אנחנו צריכים רציפות. אפשר לבכות על זה, אפשר להיילל על זה, ואנחנו בוכים על זה ומייללים על זה, אבל אני יכול להבין, יש לי ללמד עליהם זכות. בכל אופן... מה זה? יש חוק יסודות השפיטה שתוקן, אומר שבמידה ושופט לא מצא בדברי החקיקה, לא מצא חוק, אז הוא ילך לפי, הוא ילך לעקרונות המוסר והצדק שבמשפט העברי. מה? הרבה שנים ספורות כבר. כן? זה בשנות ה-80 כבר. זה הרבה שנים ספורות כבר. בכל אופן, זה משהו חדש יחסית. לא, בשנות ה-90. זה משהו חדש יחסית. עד אז היה צריך ללכת לדבר המלך במועצתו. היה צריך לראות מה קורה בחוק האנגלי. עכשיו אפשר לראות מה קורה בחוק העברי. אלא מאי? רוב השופטים, בדרך כלל הדברים האלה לא נעשים במערכות הזוטרות, הם נעשים למעלה. רוב השופטים הם עמי ארצות גמורים מדאורייתא ומדרבנן. מה? כן, לא יודעים איפה לחפש. לעומת זאת, הם בקיאים גדולים בדין הזר. אחד המומחים הגדולים ביותר בדין הזר היה אהרון ברק. כן, אבל הוא היה מארץ גמור בכל מה שקשור לדין תורה, ובכלל בבית המשפט העליון, בית המשפט העליון בודדים השופטים שהיו בעלי נגישות בכלל לדין התורה. יש, אבל הם בודדים. בכל אופן, מה הדין של המערכת המשפטית הזאת? כשקמה מדינת ישראל נדרשו הפוסקים להתייחס. האם מערכת המשפט שקמה, בתי המשפט במדינת ישראל, הם כמו עדיותות של נוכרים, או האם ערכאות של גויים, או שהם בתי דין של הדיותות. וכך אומר הרב צבי פסח פרנק, שהוא היה זה שהביא את הרב קוק לירושלים. באמת, תראו באיזה להט ציוני הוא מדבר. רבה של ירושלים. אומר כך, ומה שכבודו רואה אותם בתי משפט של מדינת ישראל, שזכינו להקמתה בעזרת צור ישראל וגואלו, ויראים ושלמים רואים בה בצדק, ראשית צמיחת גאולתנו, איזה להט משיחי, כן? מה?
הוא כותב את זה בשנות, ראשית שנות ה-50. מה זה? זה כתוב במכתב בדבר בתי המשפט במדינת ישראל, זה מאמר באלון שנקרא בשעריך ירושלים, ביטאון המועצה הדתית ירושלים. ולכן, לא ייתכן שההולך לדון, מה זה? לא ייתכן שההולך לדון אצלם ומרים יד בתורת משה. כך כותב כבודו. כן? השאלה שהשואל המתכתב עם הממוען של המכתב של הרב ציפי זופנק אומר, תקשיב, כמה מדינת ישראל, אנחנו ציונים, אנחנו אוהבים את המדינה, אנחנו רואים בה את חזון אחרית הימים, אנחנו רואים בה את הגאולה, אז איך יכול להיות שבתי המשפט זה ערכאות של נוכרים? איני יודע מה הוא סך. מה לתבן את הבר? מה הקשר בין היותי חושב שעכשיו גאולה לבין זה שאני חושב ש... זה מרים יד בתורת משה מי שהולך לבתי משפט. וכי בשביל שבעינינו ראינו עזרה צור ישראל וגואלו, מדבר כמה שנים ספורות אחרי תשח, וברחמיו גאלנו משעבוד הגויים. וכי בשביל זה, בגלל היותנו ציונים נלהבים, מאמינים שמדינת ישראל היא לא פחות מקיום הבטחת הגאולה וכל נבואות הנחמה, וכי בשביל זה ניתן יד לפושעים לעקור את תורתנו המסורה לנו מצור ישראל וגואלו? כן, כן, אותו צור ישראל וגואלו שגאל אותנו בתשח. אותו אחד. הוא גם נתן לנו את התורה. אחרי החסד והרחמים שפקד השם את עמו לתת להם שארית בארץ אבותינו, שבאמת עדיין לנו בסכנה גדולה עוד לפני מבצע קדש. ולעת החרב מתהפכת, אנחנו זקוקים לרחמים גדולים, שהשם יתברך יגן בעדינו, יצא מכף כל הקמים עלינו לחלותינו כמעשה הגרמנים. טראומות, כן? לא עוזבות. והיא נתבונן בעין חודרת, כל האומות יש להן יד בכל החורבן אשר עבר על ראשנו. ולמרות כל זה, תכף שבאו לסדר בתי המשפט, איך שקמה המדינה באו לסדר את הנושא של בתי המשפט, והופ! גאלה נפשם בתורתנו הקדושה והתורה, אימצו קומפלט את החוק המנדטורי. והרשעים האלה, אשר נכבה מליבם כל זיק של יהדות, פערו פיהם לבליחוק להטיל דופי בתורתנו הקדושה, ולבחור דווקא חוקות הגויים אשר בדו מליבם. אנשים חושבים שכשאם אני אומר שבתי משפט הם ערכאות של גויים, שאסור ללכת לדון בפניהם, והלכת לדון בפניהם הוא מחורף ומגדף ומרים יד בתורה ממשה, כאילו אני לא ממלכתי. האבא של הממלכתים, הכי ממלכתי בעולם, ציוני, דתי, נלהב, ואף על פי כן יש פה בעיה. בעיה כואבת, בעיה נוראה, רשעים אלה שנכבה מליבם כל זיק של יהדות. איך הם מאמצים קומפלט את הדין הגויים? זה לא פלא לראות את הדברים אצל החזון איש, בסדר? אם החזון איש היה אומר דברים כאלה, היינו מבינים, טוב, הוא בכלל מתנגד לתהליך הגאולה. מה? הוא לא היה כותב את הפתיח. הוא מתבטא בשפה הרבה פחות דיפלומטית. אנשים שלא למדו כלל תורה, והם ידעו נקפי משפט בני אדם בשכלם. זה הכוונה היא אנשים. הוא נשאל מה ההבדל בין ערכאות, בין אדיוטות לבין ערכאות. אדיוטות זה אנשים שלא למדו תורה, יש משפט נעדם בשכלם, במקום שאין ביניהם גמיר כלל, אין בית משפט, אין כלום, שלא יבואו בערכאות. אתה יודע מה, אנחנו גרים באיזה קהילה, בקהילה הזאת אין רב ואין דיין, אז מה, יהיה ג'ונגל? לא יהיה ג'ונגל, אנחנו עושים את הבן אדם הכי חכם שנראה לנו, עם הזקן הכי לבן והלב הכי ישר, שהוא ידון, איך ידון? זה עוד יותר טוב, בדרך כלל אין. בכל אופן, מה שיש, לא שמים... אמרתי מה יותר נדיר. לזקן לבן תמיד נמצא. בכל אופן, שהוא ידון, וידון, יהיה בסדר, כאילו מה עדיף, שילכו לבית משפט? בסדר, תקנת הציבור כן. ואף על גב דליקה ביניהם דיין שיודעים על פי משפטי תורה, מוכרחים למנות בעל שכל לפי מוסרי האדם. אדם חכם, אדם מוסרי, זה.
אבל אינם רשאים לקבל עליהם חוקי עמים או לחוקק חוקים המצאות, שהשופט כל דין שלפניו, לפי הנראה אליו, זה עוד בכלל פשרה. כן, ביקשתי משמוליק יגיד לי, תגיד מה אתה חושב במקרה הזה. אמר, תקשיב, נראה לי שזה ככה. מה זה נראה לי? נראה לי שזה הדבר הטוב והצודק והאגון. זה לא גרע מאשר בלי שמוליק, אני ועזרא היינו מסתדרים על הדבר הצודק והטוב והאגון. הוא נקרא פשרה. ואין עיקר הדבר שעזבו מקור מים חיים לחצוב בורות נשברים. אנחנו עלינו אדם ישר והגון, וזהו, לא חיפשתי תורה אחרת. אבל אם יסכימו על חוקים, אם אתה הולך לבית משפט עם מערכת חוקים, אתה מקבל על עצמך תורה אחרת. על זה נאמר. הרי הם מחלים את התורה, על זה נאמר לפניהם ולא לפני אדיוטות. ונפקותה, מדגיש, בין בא לפני אינם ישראלים, סלים ג'וברן, ובין ישראל ששופט על פי חוגים בדויים, אהרון ברק. מה ההבדל ביניהם? זה שופט על פי חוקים בדויים, וזה שופט על פי חוקים בדויים. בדויים אין הכוונה שהיא בדיה. זה מומצאים שאינם תורה. לאמת היא, פרדיף סלים ג'וברן. אתם יודעים למה? לפחות שם הכל על השולחן. עדיף ללכת לבית משפט של גויים באמריקה ולא ללכת לבית משפט של בית משפט ישראלי. בית משפט של גויים באמריקה לפחות זה קוהרנטי. גויים דנים על פי גויים. זה לא, לגיטימי. אבל כאן עוד יותר מגונה שהמירו את משפטי התורה, משפטי ההבל. וגם יסכימו אם אתה טוען, אבל מה, הכנסת הסכימה ומינתה את בתי המשפט. נדה. אין מהסכמתם ממש. ואם יקופו על זה, משפטם גזלנות ועושק ומרימים יד בתורת משה. הבטחתי שהוא יהיה פחות דיפלומטי. מקור האחרון שאני רוצה להביא לטובת העניין, זה רבה של רמת גן עד לפני שנים ספורות, שכותב את זה בקרך הראשון של תחומין. קרח הראשון של תחומין, אני כתבתי עכשיו מאמר לקרח ממבב. פעם בשנה הם מוציאים קרח. מה זה? כן. סליחה, לא ממבב, ממבט, ממבט. ממבט, זה לפי ה... קרח ממבט. תחומין התחיל לצאת כשאני הייתי בן 4. היה תורה והמדינה, היה כל מיני. בכל אופן, כשהייתי בן 4, זה לא... כך הוא כותב. הוא מקריא את דברי הרשב"א שראינו אותם כך, ואומר כך, דבריו המזעזעים של הרשב"א אינם נימוק נוסף לאיסור הרכאות. לא נימוק, אלא הם גדרו מקורו וגדרו של האיסור החמור, ולכן הוא נמנע איסור זה כמצווה בעצמה בין תרג מצוות. למה אין בתרג מצוות איסור ללכת לבית משפט? כי זה כלול באיסור חילול השם, מצוות האמונה בהשם, כן נותן התורה. ובורא האדם בצלמו, אני מדלג קצת, אין. הדרשה שלפניהם ולפני גויים ואדיוטות אינם מקור האיסור של הרכאות. אין בה אלה דרישה למסור את הסמכות השיפוטית למומחים בחומת המשפט האלוקית. שרק הם מוסמכים לפרשה וליישמה, וכל המעדיף דיינים אחרים, גויים או אדיוטות שאינם מוסמכים בעצמה לדון בני התורה, אף על פי שבמקרה אולי כיוונו לדין אחד או לסברה אחת מן התורה. יופי, כולם מתלהבים. אוי, כתב בית המשפט, כתב כמו תורה. סומה בערובה. נעשה ממילא ככופר בתורה וחכמיה. כשמדובר בהדיוטות המתנקרים לתורה באופן שיטתי, בית משפט מדינת ישראל, ומעדיפים במוצהר דינוכי על פי דין תורה, איסור השפיטה בפניהם יהיה מן התורה. זה לא בפני אדיוטות, אלא בפני גויים ממש. למרות שאף אחד לא מערער על כך שפרוקצ'ה או חיות או נאור עליה השלום או אהרון ברק הם יהודים על פי ההלכה, אין ספק. אין פה, אף אחד לא בודק ביהדותם ברמה האישית. השאלה היא אם המערכת המשפט שהם עומדים בראשה היא ראויה לכינוי ערכאות של גויים או אדיוטות. התשובה היא ברורה.
איסור השפיטה בפניהם יהיה מן התורה. ייתכן שהם עצמם, משום שהם תינוקות שנשבו, לא גילו מעולם את המאור בתורה, לא יודעים כלל קיומו של משפט תורה, אין כוותם למדורות בתורה בזדון. אנחנו לא מגיעים אליהם באופן אישי. אבל יהודי דתי, שיודע על קיומו של משפט התורה, על מציאותם של תמידי חכמים, יהודי דת ודין, בכל זאת מעדיף להישפט בפני הדיוטות אלו, שמחמת עונסם, אני לא מגיע אליהם בטענות, הוא אומר, כופרים בתורה, נחשב למחרף, מגדף, מרים יד בתורת משה, ואיסורו, איסור, חילול השם מדאורייתא, ודינו כהולך לערכאות של נוכרים. אני חושב שהדברים די ברורים. אחרון חביב, הרב עובדיה. מה זה? אצלו זה גם פחות דיפלומטי, אבל העיקרון הוא... זאת אומרת, גם הוא היה, מהרמה הזאת היה ציוני לא הרבה פחות מהרציפס אוף פאנק. תשמעו פעם את השיחה שלו על יום, ביום העצמאות. אז אומר, אף על פי שהסמכות החוקית כיום מטעם הממשלה לדון בדיני ממונות ונחלות היא לבתי המשפט החילוניים והשופטים שם, יהודים הם. עם כל זה ברור כי לפי דין תורתנו הקדושה, התובע את חברו בבתי המשפט שלהם, גדול עוונו מנסו. והוא בכלל, אתם רואים, זה שפה שלו. מה זה? זה סימן סמכי. המסמר. והוא בכלל מה שפסקו הרמב״ם והטור, חירף, גידף וכו'. ועכשיו, מלבד שהשופטים אינם יודעים כלל בדיני התורה לשפוט בין איש לרעהו על פי חושן משפט, ועוד שהדבר ידוע מפורסם שהם דנים על פי חוקות הגויים, רבים מהם בעצמם פסולים לדון לפי ההלכה, אבל אתה אומר זה שהם יהודים, אדרבה, היא נותנת לחומרת הדבר. זה לא שהם יהודים, אז לכן הם אדיוטות ולא ערכאות של גויים. זה לא נקודת זכות, זו נקודת חובה. הואיל והשופטים יהודים מושבעים מהר סיני לשפוט על פי התורה, אילו הם עזבו מקור, ואילו הם עזבו מקור מים חיים, תלמוד פוסקים לחצון בורון נשברים, אשר לא יכילו המים, דנים על פי חוקות הגויים ושופטיהם בספרי החוקים שלהם. המכשלה הגדולה שבעתיים מאשר לידיהם בפני שופטים גויים אשר לא נצטוו מעולם לדון על פי התורה שלנו. יאללה, לסנין ג'וברן. אני אגיד את זה בלשוני, אולי בשפה קצת יותר עדינה ממנו. התורה מבקשת להנחיל את הצדק, את היושר, את המוסר האלוקי בכל אורחות חייו של האדם, ובפרט בעניינים המוניים. תביעה בבית משפט שמאמץ מערכת חוקים ששונה מהתורה, מהווה בעצם הכרזה של האדם שהתורה לא ראויה חס ושלום להדריך ולהנהיג חברה. התורה יכולה להישאר מצומצמת בגבולות החיים הדתיים, בשבת, בחגים, תפילין, טהרה, כשרות, תפילה, ברכות, שם. להנהיג חברה? זה לא, זה נלך לבתי משפט. האמירה הזאת היא כופרת בתכליתה של התורה. הרי מה תכליתו של העם היהודי? למה נבחר אברהם אבינו? כי ידעתיו למען אשר יצווה את בניו ואת ביתו אחריו להניח תפילין ולברך ברכות. נכון? נכון. כי למען אשר יצווה את בניו ואת ביתו אחריו ללכת לבית כנסת ולשמור שבת. גם לא. נו, למען השם יצווה את בניו וביתו אחריו ושמרו דרך השם לעשות צדקה ומשפט. צדק ומשפט אלוקיים שהם דרך השם, בשביל זה נבחר אברהם אבינו. על הטיקט הזה, לא על שבת ולא על ברכות ולא על תפילה ולא על תפילין. חשובים ככל שיהיו. ולצמצם את הקדוש ברוך הוא, אתה תקבע לי רק בתפילין ובשבת. אבל לקבוע מהי דרך השם לעשות צדקה ומשפט? לא, זה נלך לפרוקצ'ה. זה דבר מזעזע. חלק מהמחרש בגלות. צערי לומר לך, זה לא המחלה של הגלות, זו המחלה של ארץ ישראל, זו מחלה שנדבקנו בפה, בגלות הלכנו לבתי דין. בגלות הלכנו לבתי דין עד המאה ה-19, לא כולל. זה המחלה של המאה ה-19. מחלה של תופעת החילון העולמית.
שהמערכת המשפט עברה לצד החילוני, ואגב, זה נכון אגב גם אצל הנוצרים וגם אצל כולם, כן? אבל אצל הנוצרים תמיד מערכת המשפט הייתה בצד החילוני. תמיד. האפיפיור והכנסייה לא החזיקו מערכת משפט. מערכת המשפט הייתה לא שלהם. מה לכנסייה במערכת משפט שמתעסקת בכסף? אבל למרות שהחוק קובע עכשיו מה למעשה, אנחנו צריכים להגיע לך למעשה, אז אמרנו שאסור ללכת לבית משפט. מה? זה מה שיצר את התופעה של את תופעת החילון. זה יצר את החילון. האמירה של קאנט, האמירה של קאנט שמצליחה לבסס עולם מוסרי לגבי מודעת מוסריותו, יש לי מקום להתווכח איתו ועם תלמידיו שהפעילו את מחנות ההשמדה. בסדר, זה כבר יותר טוב. תלמידיו גם הפעילו את מחנות ההשמדה. בכל אופן, לא, בכל מקרה, האמירה שאפשר לבסס מוסר חילוני היא באמת אפשרה להקים מערכת, לנתק בין הדברים, והיא אפשרה את החילון. עכשיו אני יכול לומר, כאילו לא הייתי נכנס עכשיו לנעליים של הרב קוק, אז הייתי אומר, טוב שכך, עדיף שזה יהיה בחילון מאשר בכנסייה. עדיף את המוסר החילוני על פני המוסר הכנסייתי. אבל לא כצורנו צורם ואויבינו פלילים. אצלנו זה לא נראה ככה. שפכו את התינוק עם המים. היה צריך לשפוך שם הרבה מים, כן. אבל שפכו גם את התינוק. למרות שהחוק קובע שברירת המחדל תהיה בית המשפט, החוק מאפשר ללכת לבית דין. הכיצד? יש חוק במדינת ישראל, נקרא חוק הבוררות, תשכ"ח. החוק קובע שצדדים שנקלעים לסכסוך ממוני יכולים להסכים לפתור אותו בפני בית דין לדיני ממונות. אני רוצה לקרוא את לשון החוק. מהו הסכם בוררות? מה הסכם בוררות? הסכם בוררות הוא הסכם בכתב, שימו לב, צריך לדקדק פה, ממש כמו שמדקדקים פסוקי התורה. הסכם בכתב, למסור לבוררות סכסוך שנתגלה בין צדדים להסכם. כלומר, אני לא יכול להסכים שהבורר ידון בסכסוך שבין שני אנשים שהם לא צד להסכם, בסדר? דבר שני, ההסכם צריך להיות בכתב. דרישת כתב, איך הוא צריך להיראות? על A4 או A5? לא כתוב. האם הוא צריך להיות בכתב יד המודפס? לא כתוב. האם הוא צריך להיות במייל? זה בסדר? מייל. שאני שולח, אני מסכים, ואתה אומר, אתה מסכים? סבבה, זה הסכם בכתב. או שעשוי להתגלה ביניהם בעתיד, כלומר, זה בדיוק מה שאני אמרתי עכשיו, סעיף בוררות, דהיינו. אין עכשיו סכסוך, אבל עכשיו אנחנו הולכים ללכת על בניית בית משותף, 40 קומות, נכון? עכשיו, יכול להיות שיהיה ביניהם סכסוך? אין כרגע הכל מוסכם, אבל אם יהיה סכסוך, אז אנחנו ידון בו אותו בורר, עשוי להתגלה ביניהם בעתיד, בין שנקוב בהסכם שמו של הבורר, מוישה זוכמיק, ובעיינים לב, בית דין, דיני ממונות, אפילו כתבתי בוררות על פי דין תורה. מה יקרה במקרה הזה? אם לא נקבע, אז באמת מה שיקרה זה בית המשפט יצטרך לקבוע מי הבורר, אבל בית המשפט לא יוכל לקבוע משהו אחר. בית המשפט יצטרך לקבוע שהוא הבורר. מי יהיה הבורר. פסק הדין הזה, הסכם הבוררות, קובע החוק בסעיף 23, שיש לו תוקף כפסק דין של בית משפט. בית המשפט רשאי לאשר פסק בוררות, ושר הפסק דינו לכל דבר, פרט לערעור, כדין פסק דין של בית משפט. כלומר, למה פרט לערעור? כי אי אפשר לערער על פסק בורר. בית משפט קבע שהפסק בוררות מאושר, גמרנו, יש לזה דין של פסק דין, יש לזה מעמד של פסק דין של בית משפט. אפשר לערער על הפסק רק מעילות מאוד מצומצמות. אפשר לבקש מבית המשפט לבטל את פסק הבוררות, ויש 10 עילות. שימו לב מה זה העילות האלה, זה עילות נורא של הגינות וצדק, בכלל לא קשורות לתוכן.
לא היה הסכם בוררות. ברור, אם לא היה הסכם בוררות, אז מה אתה עושה פה? הפסק ניתן על ידי בורר שלא נתמנה כדין. מישהו אחר היה בורר, שלא הסכמנו עליו בכלל. ברור. הבורר פעל לא סמכות, חרג מסמכות, נתן לו סמכות לעשות א' או עשה ב'. טוב, ברור. לא ניתנה לבעל דין הזדמנות נאותה לטעון טענותה, והבורר החליט בלי שהוא שמע את הצדדים. לא תקין. הבורר לא הכריע באחד העניינים שנמסרו להכרעתו. ביקשנו ממנו שידונו בשלושה דברים, דן רק בשניים, אחד לא הכריע. כל הנימוקים הללו, כל העילות הללו הן עילות טכניות שקשורות להגינותו של הבורר בהתנהלות, לא קשורות לתוכן. בית המשפט לא מתערב. אם אנחנו מסתדרים עם הדבר הזה, אנחנו קובעים בהסכם הבוררות, אנחנו קובעים שבמידה והתגלה סכסוך, עדיין הדברים יידונו בדין תורה. נכון שאחרי שפרץ הסכסוך קשה לעשות הסכם בכתב, למסור לבוררות סכסוך, כי אז כל אחד משחק בונקר, זה טוב לי, זה רע לי. אבל לפני שפרץ הסכסוך, מה שעשוי להתגלה, אז אנחנו יכולים להסכים על כל דבר, והימנעות מחתימה על סעיף כזה באמת יכולה לגרום לצדדים למצוא את עצמם במקרה הטוב בהתדיינות מול בית משפט, ואם לא אז בסכסוכים, וכך אנחנו מנסחים בניסוח של בית הדין של הגולן. הצדדים מסכימים כי כל סכסוך, חילוקי דעות בין הצדדים, מוסיפים את הסעיף הזה, סעיף גנרי, מדביקים אותו בכל הסכם. בין נובע באופן ישיר, בין נובע באופן עקיף מנו, אין ביחס לביצועו, פירוש תחולתו, תוקפו יועבר להחלטו של בית דין שיקבע על ידי מנהל בית הדין, לנמנות של ידי המועצה הדתית האזורית גולן, סחבק, על פי סדרי הדין הנהוגים בבית הדין, חתימת הצדדים על הסכם זה, כדין חתימה על הסכם בוררות של בית הדין, לוקחים, גוזרים, מדביקים בסוף ההסכם, ובעזרת השם שלא יתגלו סכסוכים.